שלום ילדות וילדים, שמי ריקי ואני שמחה ונרגשת להיות איתכם. אני רכזת חברתית בבית ספר הדמוקרטי בקריית אונו ואני מורה לשיעור שנקרא משחקי נשימה. משחקי נשימה זה שיעור שבעצם אנחנו מתרכזים ברגשות והמחשבות שלנו ונתנסה פה, נעשה איזו יצירה ונתנסה פה בשיעור שלי. אוקיי, אז מה נעשה היום? נדגים בעזרת יצירה איך רגשות כמו כעס, פחד ותסכול יכולים להשתלט על המחשבות שלנו, ואיך למצוא שקט ורוגע כאשר הרגשות האלו באים. מה עוד נעשה? נתרגל ביחד נשימות בכל מיני דרכים יצירתיות, ונבין איך זה יכול לעזור לנו ביום יום. מוכנים? מוכנות? אז יאללה. מה צריך להביא לשיעור? אז צריך צנצנת עם מכסה ושיהיה אפשר לסגור. טוב. צריך מים. צריך נצנצים. ואם אין נצנצים, אפשר להביא פלפל שחור. רק יש לי בקשה, פלפל שחור גורם לנו גרד באף ולהתעטש. אז שימו לב שאתם שמים את הפלפל במקום הנצצים, אז לשים מרחוק, שהראש, הפנים לא קרובים לפלפל. וכפית ודבק, דבק פלסטיק וכפית, אוקיי? זה מה שצריך להביא. עכשיו אני אחכה רגע שתלכו להביא. וכשתחזרו, נכין את היצירה, שבעצם זאת צנצנת המחשבות שלנו. אוקיי, חזרתם. אני מקווה שיש לכם את כל הדברים. תמצאו לכם מקום שבו תוכלו לעבוד, בלי שלא לא ליד המחשב ולא ליד המקלדת, כדי שלא יתלכלך וישפרו המים. אז נתחיל. אז יש פה את הצנצנת. פותחים אותה. בזהירות, שפחו מים. עד לחצי או שלושת רבעי, ככה, של גובה של הצנצנת. עכשיו, נפתח את הקופסה של הנצנצים. ואפשר לשים שתי כפיות. אני אוהבת שיש לי נצנצים, אני אשים את כל מה שיש לי פה. שימו בצד וקחו דבק פלסטי ולחצו פעם אחת ושוב פעם לחיצה. אוקיי, עכשיו ממש בעדינות תסגרו את המכסה, את הצנצנת. ולאט לאט שקשקו שהדבק, הנצצים והמים יתערבלו ויתערבבו. אוקיי. כשאנחנו מרגישים
קצת לפעמים פחד, תסכול או כעס, מישהו מרגיז אותנו, מישהו פגע בנו, חבר לקח לנו את המקום בכיתה, כל מיני דברים שקורים לנו בחיי בית ספר, בחיי יום יום, בבית עם אחים, עם המשפחה, עם חברים, קורים לנו כל מיני דברים. לפעמים אנחנו כועסים ולפעמים אנחנו מתעצבנים, וככה מה שקורה לנו, הרגשות שלנו והמחשבות שלנו מתערבלים, ואז הכל לא בהיר לנו. כמו בצנצנת הזאת, הנצנצים ממש ככה, המים ממש ממש לא שקופים. תסתכלו. אבל אם אנחנו לרגע ניקח נשימה, נעצור רגע, ניקח שאיפה מאף. ונשיפה. ושוב פעם ניקח שאיפה. ונשיפה. לאט לאט נרגיש, כמו בצנצנת, הנצנצים מתחילים לשקוע, המחשבות שלנו מתחילות לשקוע, הרגשות הקשים שעלו לבנו מתחילים להירגע. ואז זה לא אומר שזה נעלם, זה לא אומר שלא מפריע לי, שפגעו בי, זה לא אומר שאני לא צריכה לטפל בזה. זה רק אומר שיש לי רגע של זמן לחשוב מה, איך אני יכולה להגיב או מה אני יכולה לעשות. אז זה צנצנת שיכולה להזכיר לכם את האפשרות לעצור, לקחת רגע הצידה, ללכת את הרגע הצידה ולנשום ולחזור לסיטואציה ולהגיב אולי בצורה אחרת. אז את הצנצנת הזאת כדאי שתשמרו אותה קרוב אליכם. אני אשים אותה פה רגע בצד, ועכשיו קצת נתרגל. אוקיי, את זה עשינו. למדנו ככה משקשוק הצנצנת מה על עצמנו, מה קורה לנו. אוקיי, אז איך אנחנו מתרגלים? תמצאו לכם מקום נוח. שבו או על קרית, אני יושבת על קרית, אתם יכולים לשבת, או על כיסא, או על קרית, במקום שנעים לכם ונוח, ויש לכם רגע פה שקט. תיקחו את הידיים, תניחו אותם על הבטן, ובואו ניקח שאיפה ביחד. כשניקח שאיפה מהאף, הבטן תתנפח. בואו ננסה ביחד. ובנשיפה, הבטן מתרוקנת. ושוב פעם ניקח שאיפה מאף. ובנשיפה. שאיפה. התרגילים האלו יכולים ממש לעזור לנו להרגיע את עצמנו ולהיות בקשב עם עצמנו ועם הסביבה. בכאן ועכשיו. אוקיי. נתרגל עכשיו את הפרח והנר. דמיינו לעצמכם שאתם בשדה פרחים. יש פה כל מיני פרחים. ואתם עוברים בשדה הזה וכותפים פרח באיזה צבע שאתם אוהבים. כותפים את הפרח, מגישים אותו לאף, ובשאיפה נושמים את הריח. בנשיפה אנחנו מחזיקים ביד השנייה נר, דולק, ובנשיפה אנחנו נושפים על הנר בלי לקבות אותו, בעדינות. בואו נעשה את זה ברצף. פרח, נר. עכשיו בואו ניקח זר פרחים. שאיפה עמוקה. עוגת יום הולדת מלאה נרות, ועכשיו נקבל את כל הנרות. אך, איזה כיף. זה ממש ממש עוזר ככה עם הנשימות לתרגל וליהנות. אוקיי, התרגיל הבא שלנו. Mm.
תרגיל העמק וההר. אוקיי. העמק וההר זה תרגיל שאנחנו יכולים להגיש ככה את, את הכף היד. לוקחים את האצבע ביד השנייה. וממש ככה בעדינות בכל שאיפה, לוקחים אוויר, עולים במעלה ההר. בנשיפה יורדים בעמק. שאיפה במעלה ההר, נשיפה, יורדים בעמק. אפשר לעצום עיניים. נכון שזה מרגיע? אפשר לעשות את זה עם אח, עם אחות, עם ההורים, לפני השינה. זה ממש ממש מרגיע. התרגיל הבא, רגע, כן. אז זהו, בעצם מה שאנחנו מתרגילים עכשיו, זה מיינדפולנס. שמעתם פעם את המילה מיינדפולנס? בטח חלקכם כן, וחלקכם לא. אז מיינדפולנס זה הקשבה, זה הקשבה לתחושות ולרגשות שלנו, ברגע הזה, ברגע הנוכחי. איך אני מרגישה עכשיו? רגע, בוא נעצור שנייה. קצת מתרגשת ונינוחה. זה מה שאני מרגישה כרגע. כדי להבין מהו מיינדפולנס, אנחנו נצפה עכשיו בסרטון שמסביר לנו ככה איך, מה זה מיינדפולנס ולמה זה חשוב לעשות, למה זה חשוב לתרגל את זה. אז בואו נצפה ביחד. צפייה מענה. ישנו סיפור שלדעת רבים מגיע מהתרבות האינדיאנית, שמסביר דרכים שונות לשים לב. מבוגר שמדבר לילד אומר, יש לי בלב שני זאבים שרבים. זאב אחד הוא מפוחד, נקמן, קנאי, נרגז וערמומי. הזאב השני רחום, אוהב, נדיב, ישר ושלב. הילד שואל, איזה זאב ינצח בריב? והמבוגר עונה, הזאב שאני אאכיל. זה לא אומר שננסה לדחות או לפגוע או להרוג את הזאב הכועס. אם נעשה את זה, נמצא את עצמנו בקרב ארוך. קרב שבו איכשהו נחזק את הזאב הזה דרך הפחד והתוקפנות שלנו. לסנוע את הזאב הזה שואב מאיתנו מיד את הכוח. במקום זאת, נשים לב ברוגע לזאב הכועס ונפסיק להאמין שהזאב צודק. אם נוכל לעשות את זה, הזאב בסוף יישב לצידנו ויפסיק להיות אויב. נחזק את הזאב הידידותי על ידי הזנה ותמיכה, כדי שנוכל ללכת בדרכו. זאב שלב יכול להיות החבר למסע הנאמן שלנו, ולהראות לנו את הדרך בכל מיני סוגים של חוויות בחיים. חוויות רגועות או שערות, מהנות או מאכזבות, יכולות לבוא וללכת, אבל יכול להיות לנו מדריך צמוד בכולן. זה מה שמיינדפולנס יכולה לעזור לך לעשות. היא מאפשרת לנו לראות את המחשבות והרגשות שלנו כשהם מתחילים. זה כוח חזק לדעת מה אנחנו מרגישים ברגע בו אנחנו מרגישים את זה. לדעת מה אנחנו חושבים ברגע בו אנחנו חושבים את זה. בעזרת מיינדפולנס נוכל לבחור את מה נחזק ונעשה בו שימוש. ואנחנו יכולים לבחור את מה נשחרר בעדינות. אנחנו לא חייבים להישלט על ידי ההרגלים הישנים שלנו, או על ידי מחשבות או התנהגויות ישנות. אנחנו בעלי הכוח. רק צריך להתאמן. אז זה קצת הסבר על מהו מיינדפולנס, ולמה הוא חשוב, למה חשוב לתרגל אותו בחיי היומיום. קצת כמו שהולכים למכון כושר או לשיעור ספורט, ועושים ככה ספורט לשרירים של הגוף, ומחזקים את השרירים של הגוף, כך אנחנו יכולים לאמן את השריר במוח, לאמן אותו דרך התרגילי נשימות ובעצם לעזור לעצמנו לשלוט ברגשות שלנו ולהגיב ממקום יותר נכון ובטוח. אז בואו רגע נזכר במקרה, אולי אפילו מהיום, מאתמול,
שירגיז אתכם, תסכל, אדאיג, כשאתם נזכרים בו, ברגע הזה, שימו לב איזה רגש זה מעלה בכם. האם משהו ש... האם רוגז? האם תסכול? האם כעס? האם פחד? מה זה מעלה בכם? ברגע שזה מעלה בכם, אפילו רק מזה שאנחנו נזכרים במה שקרה לנו, אפשר לתרגל נשימה כרגע, ולראות אם זה באמת עוזר. האם אתם מרגישים קצת יותר נעים? ניקח שאיפה ביחד, כמו שתרגלנו. שאיפה ונשיפה. תרגילים שעשינו כאן עוזרים לנו באמת רגע לשלוט בתגובות שלנו, באפשרות להגיב בצורה יותר רגועה. אוקיי, ובשביל שנוכל ככה להתאמן בזה, אז נעשה עכשיו מדיטציה. הבאתי את הקערה הטיבטית שלי. ואנחנו, תמצאו לכם מקום שקט ורגוע, מקום, אתם יכולים לשבת ואתם יכולים גם לשכב, איפה שנוח לכם, זה חשוב שיהיה שם שקט. ברגע שאשמיע את הצליל מהקערה הטיבטית, לאט לאט תעצמו את העיניים, גם אני אעצום את העיניים. תקשיבו למילים שאני אומר, אוקיי? אני מחכה רגע שתהיו במקום נוח. מתחילים. אוקיי. שבו עם גב זקוף. אם אתם בשכיבה, אז שכבו שהידיים לצדי הגוף. קחו שאיפה מאף. אפשר להניח ידיים על הבטן ולהרגיש את הבטן עולה ויורדת. שחררו את הגב. הניחו את הכתפיים במקום. צוואר משוחרר, עיניים עצומות. אם זה קשה, אפשר להישאר בעיניים פקוחות. שרירי הפנים רפואיים. וניקח שאיפה מהאף, נשים לב לכניסה של האוויר מהאף. ונשיפה מהפה. ושוב ניקח שאיפה מהאף. ונשיפה מהפה. שימו לב אם מחשבה קופצת לה. אפשר להכניס אותה ככה לתוך ענן ולהגיד לה, להסתכל עליה. ולהגיד, אוקיי, יש מחשבה. ולחזור לשים לב לנשימה. שוב ניקח נשימה מאף, שאיפה מאף. עכשיו, כשהגוף נינוח, אני אשמיע נקישות. ואתם, בעצימת עיניים ובריכוז, תספרו את הנקישות, אוקיי? זה תרגיל שעוזר לנו להיות מרוכז או מרוכזת במשהו אחד. אוקיי.
האם ספרתם את הנקישות? מעניין אם לאיזה מספר הגעתם. האם משהו אחר צץ באמצע ההקשבה לנקישות? האם פתאום מחשבה הגיעה? או נדדתם לדמיון? האם הצלחתם להתרכז בנקישות? זו התנסות חשובה, להתרכז במשהו אחד לזמן, למשך זמן מסוים. אוקיי, עכשיו נחזור להקשיב לנשימות. ולאט לאט, בצורה עדינה, אפשר להתחיל להזיז את האצבעות בידיים, להזיז את האצבעות ברגליים, להזיז קצת הגב, להתחיל ככה לחזור לחדר, בישמע הצליל, אפשר לחזור לכאן ועכשיו, לחדר הזה. מקווה שהיה לכם נעים. אז בעצם מה עשינו היום? היום הכנו את צנצנת המחשבות, שבעצם עוזרת לנו להבין יותר מה קורה לנו במחשבות וברגשות, בזמן של כל מיני רגשות נעימים ולא נעימים באים אלינו. גם כשאנחנו מתרגשים, גם כשאנחנו לחוצים, אנחנו פשוט, הצנצנת הזאת מזכירה לנו שלרגעים מסוימים ביום, אנחנו מרגישים ככה מבולבלים. ושאנחנו לוקחים שאיפה ונשיפה, נושמים רגע, אז אנחנו יכולים לעצור ולחשוב בצורה בהירה יותר, ולמצוא פתרונות יצירתיים וטובים ונכונים לנו. מה עוד עשינו? תרגלנו כל מיני נשימות. תרגיל את העמק והאר, תרגיל הבטן, תרגיל הפרח והנר, ועשינו מדיטציה קטנה של דמיון מודרך. וכל הדברים האלו יכולים לעזור לנו בחיי היום-יום. התרגול עוזר להיות מרוכזים וממוקדים יותר, ולהפחית את החששות ואת הכעס ואת התסכול. אנחנו מחזקים את השריר במוח, כמו את שרירי הגוף. התרגול גם עוזר לנו להיות מרוכזים בשיעור, בכיתה, לפעמים גם בזום, כמו שהיינו, במפגשים חברתיים, עם המשפחה, בכל מקום. זה פשוט עוזר לנו להיות יותר ברגע הנוכחי, ולא לעוף לכל מיני מקומות שככה לא תמיד אנחנו רוצים. זה מה שעוזר לנו ככה, מיינדפולנס. אוקיי, עכשיו יש כמה משימות. אפשר לקחת את כל מה שלמדנו פה עכשיו, ולעשות, לתרגל אותו בבית, כמו את הפרח והנר, על מה שדיברנו קודם. עוד תרגיל שהוא ממש ממש נחמד וכיף לעשות אותו, זה תרגיל איך, מה שלומי. נכון ששואלים אותנו, כל הזמן שואלים אותנו, מה שלומך? מה שלומך? ואנחנו בעצם מרגילים מה להגיד, בסדר, טוב, אוף, לא רוצה. ואנחנו רגע לא עוצרים, וחושבים רגע, באמת מה שלומי? אז זה התרגיל שאפשר ככה לעצור, ששואלים אתכם מה שלומכם, מה שלומי? לעצור ולבדוק עם עצמי, מה אני, איך אני מרגישה כרגע? מה שלומי כרגע? ואז אפשר לדמיין את זה אפילו. לדמיין האם שלומי, אפשר לדמיין את זה עם צורה, אפשר לדמיין את זה צבע, אם זה בצבע מסוים, אפשר לדמיין את זה, אולי יש לזה ריח, ואחרי שמדמיינים איך אתם מרגישים ברגע הנוכחי, קחו דף, טושים וצבעים, ופשוט תציירו את ההרגשה שלכם. זה מעניין מה יצא שם. אני סקרנית. אז זהו, אני חושבת שזהו, סיימנו את השיעור. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהייתם איתי. תמשיכו לתרגל. להתראות.